חג הסוכות קרב ובא, ואין שום ספק שהאווירה זה לא אווירה של טיולים, אבל אנחנו לומדים הלכות. מוריי ורבותיי, הגמרא במסכת סוכה, בדף... לזכות הנפצעים של רפואתם של הנפצעים. אנחנו בגמרא במסכת סוכה בדף חפ"ו לומדים שכאשר הולכי דרכים הולכים ביום, הרי ביום הם פטורים מן הסוכה. אבל בלילה, כשהם לא הולכים, הם חייבים בסוכה. ואילו כאשר הולכי דרכים הולכים בלילה, וביום הם לא הולכים, אז ביום הם חייבים בסוכה, ובלילה הם פטורים בסוכה. ואם הם הולכים גם ביום וגם בלילה, הרי הם פטורים מן הסוכה גם ביום וגם בלילה. ומכאן אנחנו למדנו יסוד שהעניין של פטור מסוכה הוא לא בגדר של אותרה, אלא בגדר של דחויה. מה הפירוש דחויה? זה לא הפירוש שאנחנו אתרנו, אתה הולך דרכים, יש לך קלף, אתה פטור מן הסוכה. לא, אתה חייב, כל רגע שאתה רק יכול להתחייב, אתה מתחייב. ביום אתה לא הולך בדרך, אתה חייב. בלילה אתה לא הולך בדרך, אתה חייב. בזמן שאתה הולך, אתה פטור. אז זה דין מיוחד של הולך בדרכים. נחלקו רש"י ותוספות שם בסוגיה. מה הפירוש הולכי דרכים? רש"י פירש, הולכי דרכים היינו שהם הולכים לסחורה. הם הולכים בשביל לעשות עסקים. כשאני שומע סחורה, אז אני שומע בן אדם שצריך לעשות דבר מסוים מפני שהוא צריך פרנסה. זה סחורה, הוא עושה את זה בשביל פרנסה, אבל אם זה סתם כך, לא בשביל סחורה, טיול, מי אמר? מאן דכר שמיה. אבל תוספות מפרש שהבן אדם הזה הולך לכל מה שהוא דרכו בכך, כל מה שהוא צריך, זה לא משהו שקשור דווקא לסחורה, גם אם בן אדם הולך לעניינים של מה בכך. אין אדם נמנע, אדם היושב בביתו, אומר תוספות, אין נמנע מלצאת לדרך. אז זה לא משנה כעת האם זה לצורך סחורה או שזה לא לצורך סחורה, בין כך ובין כך הוא יהיה פטור, זה לדעת התוספות. המאירי, יש לו איזושהי דעה ממוצעת, הוא אומר ככה, הולכי דרכים פטורים מן הסוכה, אבל אם הם מגיעים למקום והם רואים סוכה, שיכנסו לסוכה. הם לא צריכים, לא מצריכים אותם לבנות סוכה כשהם נמצאים בדרך, אבל אם סוכה עומדת מול עיניהם, אין הפירוש שהם יהיו פטורים ממנה. וזה מחזק את מה שאמרתי קודם, שהפטור של הולכי דרכים הוא לא בגדר של פטור של אותרה, אלא בגדר של דחויה. אתה יכול, תשב בסוכה. אתה לא יכול, אתה פטור מן הסוכה. זה הכל תלוי במצב שבו אתה נמצא. כך עולה מדברי המאירי. המאדירים של ספר המאירי כתבו שהם לא מצאו את מה שהוא כותב בדברי הראשונים, אבל מעט ממה שהוא כותב, מעין מה שהוא כותב, אנחנו מוצאים בדברי אורחות חיים שמדייק אותו המגן אברהם בסימן קוף תף קוף מם בסעיף קטן תת וב, והאדמור הזקן מביא אותו בסימן תף קוף מם בסעיף תת וב סעיף תת זין, וזה מה שעולה מן הדברים. מה עולה? אתה יצאת לדרך, אתה הולך דרכים. אם אתה נמצא עכשיו מחוץ לעיר ואין לך סוכה, אתה מחוץ לעיר, אתה בשדה, מותר לך לאכול בלי סוכה. אבל אם אתה נמצא בתוך העיר, תלוי. כשהגעת לתוך העיר ויש לך זמן להכין סוכה, לבנות סוכה, עד שמגיע זמן האכילה או עד שמגיע זמן השינה, אז תבנה לך סוכה. אבל אם אתה מגיע ואתה רואה סוכה של אחרים, תבקש מהם רשות להיכנס לסוכה. אבל אם אתה נמצא בדרך ואתה מגעת לעיר ואתה כבר רוצה ללכת לישון ואין לך זמן לבנות סוכה ואין פה סוכה של אחרים, אתה פטור מן הסוכה. כך פוסק האדמור הזקן. לפי היסוד הזה שאומר אדמור הזקן, אני יוצא קודם כל מתוך נקודת הנחה
שלשון הלכה לשון ברורה. הולכי דרכים, אדמור הזקן לא חילק לצורך מה הם הלכו, האם הם הלכו לצורך מסחר או שהם הלכו לצורך טיול. כל הולכי דרכים שהם בפשטות נמצאים בתוך הכלל הזה. אבל אין הפירוש הוא שהם פטורים לחלוטין מן הסוכה. כמו שאמרתי, היסוד הוא שהפטור של הולכי דרכים זה פטור של דחויה, לא פטור של אותרה. זאת אומרת שאדם שנוסע לטיול והוא מתכנן את הטיול שלו, אז הוא יכול לתכנן גם לאן הוא נוסע, הוא יכול גם לתכנן את הזמן שהוא הולך לאכול, אז הוא גם יכול לתכנן את זה שהוא יבנה לעצמו סוכה. זה לא מופרך שהוא יבנה לעצמו סוכה לפני שהוא אוכל, והוא יהיה חייב בזה. אבל אם למשל הוא יוצא לאיזשהו מסלול הליכה שזה בדרך בשדה במדבר במקום הזה, הוא באמת יהיה פטור. כיוצא בזה אנחנו מוצאים בדברי הראשונים. למשל, תניה רבתי כותב בצורה מאוד מאוד ברורה שההיתר של הולכי דרכים זה כשהם צריכים ללכת. הוא משתמש בלשון צריכים. עוד שניים הראשונים, הפסקי תוספות ריד, פסקי תוספות ריד וגם ספר היראים, שניהם משתמשים באותו מטבע לשון כאשר האדם הורגל ללכת. מדובר לא סתם אתה יוצא כי בא לך לצאת עכשיו לטיול, אלא מדובר פה באיזשהו דבר שאתה רגיל לעשות אותו כל השנה. תישבו כאין תדורו. כמו שכל השנה אתה לפעמים יוצא ואתה נוסע, אז אתה גם פה בסוכות יהיה מותר לך לצאת ולסוע, ואז גם כן ההיתר של הסוכה יהיה מוגבל. זאת אומרת, ההיתר שלא לישון בסוכה או לא לאכול בסוכה יהיה מוגבל לזה שאם אתה נמצא מחוץ לעיר או שאתה נמצא בתוך העיר, אם אתה נמצא בזמן שאתה יכול לבנות סוכה או בזמן שאתה לא יכול לבנות סוכה. וכך לומד גם כן רבינו מנוח בהלכות סוכה על דברי הרמב״ם. הוא אומר, הולכי דרכים זה או מי שרצה ללכת בדרך או מי שדרכו ללכת בדרך. רצה, אני יכול להגיד זה בא לי, זה טיול. דרכו, זה סוחר. אז הוא כבר משלב את שני הפירושים ביחד. לא רק כאשר אתה צריך ללכת, אלא גם כאשר אתה רוצה ללכת, זה מותר. וכמו שאמרתי קודם, זה לשון ההלכה הפשוטה. שאתה פטור, אתה יכול לצאת לטיול ברמה העקרונית, אתה יכול לצאת לטיול בחג הסוכות. עוד מעט אני אגיד אם זה מומלץ או לא, אבל כעת אני מדבר ברובד ההלכתי הפשוט. אתה יכול לצאת לטיול בחג הסוכות, ברגע שיצאת ואתה נמצא בשדה, אתה בדרך, אתה פטור מן הסוכה. אבל אם אתה יכול לתכנן את עצמך, אני אגיע למקום ושם יש סוכה וכיוצא בזה, אז תתכנן את עצמך, את הארוחות שלך וכולו, שיהיה לך תמיד סוכה במקום שאתה הולך. אם הכל, כל היתר של הולכי דרכים, הכל בנוי על תישבו כאין תדורו, אנחנו מגיעים לשאלה מרתקת שאומר המערך אור זרוע. מערך אור זרוע שואל, אם מדובר פה בעניין של הגדרה של בן אדם, רגילות של בן אדם, תשמע, יש אנשים שהם רגילים כאשר הם נמצאים בבית שלהם, כשחם להם בבית, הם יוצאים החוצה אל החצר לאכול. האם אני יכול לבוא ולומר שכאשר בן אדם עשה סוכה והוא נמצא בבית שלו, תישבו כאין תדורו, ולפעמים האדם יוצא מהבית שלו, אז אולי גם לי יהיה מותר בחג הסוכות לצאת מהבית שלי אל החצר, החוצה, בחוץ, לא בתוך הסוכה, כי נעים לי עכשיו יותר בחצר. גם כשאני גר בבית זה יהיה מותר לי. כך שואל המערך אור זרוע. בספר פירוש קדמון לריף, אומר לו, כשאנחנו התרנו, תשבו כאין תדורו להולכי דרכים, שכשם שאתם נמצאים בבית מותר לכם, ולפעמים הרי אתם יוצאים, אז לכן זה גם כן מותר לכם, ההליכה בדרך גם כן מותרת לכם. זה הכל נכון, כאשר הוא נמצא בדרך והוא לא יכול לחזור חזרה הביתה שלו, הוא לא יכול לחזור חזרה ולהיכנס לבית. אבל כשאתה מדבר על בן אדם שנמצא, הסוכה נמצאת פה, ושתי מטר ממנו הוא יוצא החוצה, והדרך של הבן אדם היה לצאת מהבית החוצה, אז כאן אנחנו כבר לא נמצאים בהתר הזה. ההתר של תשבו כאין תדורו, זה כאשר אין לך אפשרות לחזור חזרה הביתה. אבל אם יש לך אפשרות חזרה לחזור הביתה, אז אני אומר לך גם כן בחג הסוכות, תחזור חזרה אל הסוכה. אל תאכל בחוץ כמו שאתה רגיל כל השנה, אלא תחזור חזרה לסוכה. וכאן אנחנו מגיעים לשאלה שעורר אותה הגאון הרב אוירבך בשיעורים שלו לגמרא במסכת סוכה.
הסוכה בדף חף על חף חוץ, יש לו חובה לחזור חזרה אל הסוכה. אבל אם הוא בבית, יש לו גם חובה לצאת לסוכה? בוודאי, כן, כי הסוכה הפכה להיות התדורו שלו, היא הבית שלו עכשיו. המורדכי, יש לו הגאות, על המורדכי הגאות אושרי, ושם כתוב שבן אדם שהקיז דם בתוך חג הסוכות, וכתוצאה מזה קר לו, לא נעים לו לשבת בסוכה, ויש לו דין של מצטער, כנסו אותו שהוא יהיה חייב לשבת בסוכה אפילו שהוא מצטער. כולנו יודעים שמצטער פטור מן הסוכה. כמובן, כאשר הייתה לו הקזת דם שהוא יכל לעשות אותה לפני החג, או לעשות אותה אחרי החג, והוא בחר לעשות אותה בתוך החג, אתה הבאת על עצמך את זה שאתה מצטער, בבקשה, אתה תצטרך לשבת בסוכה גם שאתה מצטער. המגן אברהם מדבר את אותה הלכה כאשר הבן אדם מצטער מפני שהוא לקח סם המשלשל שגורם לו כל פעם שהוא צריך ללכת לשירותים, לא נעים לו לשבת בסוכה, ובגלל זה הוא רוצה לפתור את עצמו מדין המצטער פטור מן הסוכה, ואומרים לו אין כזה אתר מכיוון שאתה הבאת את עצמך לדין של מצטער. אז שואל הרב אורבך, אני לא מבין לפי זה. כן, אז השאלה היא, עוד רגע, השאלה היא, שואל על רב אורבך, אז אם כן, מדוע שלאורכי דרכים אנחנו לא נגיד את אותו דבר? אדם שיוצא לטיול למשל, מישהו ביקש ממך לצאת לטיול, תצא לפני, תצא אחרי, מדוע אתה יוצא באותו זמן? ולכן הוא מסיק שכנראה מה שהתירה הגמרא אורכי דרכים, זה מדובר פה רק לצורך בלבד, לצורך מסחר, לצורך משהו כזה, אבל זה לא נאמר לגבי טיול. אני יצאתי מתוך נקודת הנחה פשוטה, שלא הגיוני שהשולחן ערוך, זה אולי מתאים בראשונים להגיד את זה, אבל בשולחן ערוך זה לא מתאים להגיד לשון של הולכי דרכים, בלי לפרט לי על מה הכוונה, האם זה כשהם צריכים ללכת, האם זה כשהם רוצים ללכת, ואנחנו רואים שיש פירושים כאלה ופירושים כאלה, אבל בשולחן ערוך לא נקט שום פירוש, הולכי דרכים, ולבוא ולהגיד שהכוונה של השולחן ערוך זה רק לגבי אנשים שהם לא מטיילים, אבל מטיילים לא, זה קשה להגיד. אני חושב שהקושייה של הרב אורבך היא לא קושייה, משום שהוא הקשה מדין של אדם שגרם לעצמו להצטער. אנחנו יודעים שמצטער פטור מן הסוכה, מחדשת לנו ההלכה שכאשר אתה הבאת את עצמך למצטער, זה לא פותר אותך, זה לגמרי מובן. מכיוון שמצטער זה גדר של פטור, ואילו בגדר של הולכי דרכים, אנחנו באים לומר שזה תשבו כי אין תדורו, זה גדר אחר לחלוטין. זה צורת החיים שלי, צורת החיים שלי זה שעים שאני נכנס, לפעמים אני יוצא, לפעמים אני הולך, לפעמים אני חוזר, צורת החיים של תשבו כי אין תדור היא כאילו נכללת בתוך הפסוק מעיקרה. זה לא שאני הבאתי על עצמי איזשהו איסור, אז לכן איפה שהבאת על עצמך איסור אנחנו באמת מחמירים עליך, אבל במקום שאתה לא הבאת את עצמך לאיזשהו איסור אז אנחנו לא מחמירים עליך, אנחנו אומרים שזה מותר לך, הכל בסדר. אז אף על פי שהיה יכול להישמע מתוך הדברים שאמרתי עד עכשיו שלכאורה האדם יכול להחליט שהוא יוצא לדרך בחג הסוכות, אמצע הסוכה, אמצע, לא אמצע, לא אמצע, אז הרעיון הזה הוא רעיון נכון כמו שאומרים בתיאוריה, אבל הוא לא נכון במציאות. הגמרא במסכת מנחות בדף מ"א אומרת שהאדם שלא לובש ציצית, מבטל מצוות עשה של ציצית, בעיד נדריתך יכול להיות חס ושלום שהוא ינזק, כי הוא ביטל מצוות עשה של ציצית. אומר המורדכי, מה הכוונה שהוא ביטל? אומר, תיקח למשל בן אדם שיש לו בגד, והוא עיגל, יש לו בגד של ארבע כנפות, והוא עיגל את הפינה האחת כדי לפתור את עצמו מהמצווה של הציצית. אז אומר המורדכי, זה מה שהתכוונה הגמרא, שאתה ניסית לפתור את עצמך, ולכן, ואף על פי כן, אתה בעיד נדריתך, הקדוש ברוך הוא חלילה וחס, יעניש על דבר כזה. אני יוצר ואני שואל, הרי אנחנו כן מעגלים את הפינה של הסרטוק למשל, מעגלים את הפינה, למה זה לא עיד נדריתך, למה זה לא? כן, לא, אבל מכיוון שציצית עליי, מכיוון שמתי אני אומר שהבן אדם הוא זלזל במצווה, אבל ברגע שאני כן לובש תלית קטן, אז זה לא נקרא שאני ניסיתי לפתור את עצמי מהדבר, פשוט הבגד הזה הוא בגד הזה שהוא פטור, אין איתו בעיה. על כל פנים, מה אנחנו לומדים מתוך דברי המורדכי? אנחנו לומדים שכאשר בן אדם
הביא את עצמו לפטור, אתה צודק. אם אתה תהיה בדרך ואתה תהיה בשדה, או שלא יהיה לך זמן לבנות סוכה, אתה באמת פטור מן הסוכה. אם לא תהיה סוכה לפניך שאתה יכול להיכנס ולברך עליה, סוכה אפילו של מישהו אחר, שאתה יכול ברשות להיכנס ולברך ולאכול, אז אתה פטור מן הסוכה. אבל למה הבאת את עצמך לפטור הזה? וזה בהחלט דבר שקיים גם כאשר אתה יוצא לדרך. זה קיים שבעידנא דריתחא רחמנא ליצלן, חסר לך שמירה, מכיוון שאתה ביטלת מצוות עשה. אז בעידנא דריתחא זה הפירוש הוא שמה שאומרת הגמרא במסכת ברכות בדף זין, שהקדוש ברוך הוא אמר שאתם זכיתם לעם ישראל, שאני לא כעסתי בכל אותו הזמן שבלעם רצה לקלל את עם ישראל. עידנא דריתחא זה הפירוש הוא שהקדוש ברוך הוא נמצא באיזשהו הקפדה. אז בזמן הזה חלילה וחס, כמו שהשטן מקטרג בשעת סכנה, יכול להיווצר מצב לא טוב. אז מהי מסקנת הדברים? ישנה מאחרוני זמננו, כמו שהזכרתי קודם, הרב אוירבך, וכמו שאני מזכיר עכשיו, הרב משה פיינשטיין, שהם רצו להגיד שבאמת מי שהולך לטיול הוא חייב בסוכה, וכל היתר הזה של הגמרא לא נאמר עליו. אני לא חושב שזה נכון. אני לא חושב שזה נכון, משום שזה לא פשט ההלכה, וקשה להכניס פירושים, מה גם שהם לא ציינו בתוך דבריהם את כל הראשונים שאני הבאתי, והראשונים בהחלט כן נתנו מקום להגיד שגם כשאדם מטייל, יש לזה מקום, ככה מפורש רבינו מנוח נותן, או רוצה או צריך. זאת אומרת שגם כשבא לך ללכת, אז זה גם כן בתוך הפטור. וכמו שאמרתי קודם, לשון ההלכה היא לשון פשוטה, היא מדברת גם למטייל. אז אדם שהלך למטייל והוא נמצא בשדה הוא פטור. אדם שהלך לא בשדה, בתוך העיר, ואין לו זמן לבנות סוכה לפני שהוא כבר רעב, הוא רוצה לאכול, הוא גם כן פטור. אבל זה הכל פטורים. אבל אתה ביטלת מצוות עשה, זה דבר שהוא לא נכון. ולכן אנחנו צריכים לחזור למה שכותב הירושלמי, שלא ניתנו המועדות אלא כדי לשבת בהם ולעסוק בתורה. זה היה נכון תמיד, וזה נכון עכשיו יותר מתמיד, משום שהרב כותב שהעניין הזה של שמזלזלים במועדות ולא לומדים בהם תורה, זה דבר שהפוך, בוא נגיד את זה בצורה חיובית. כי כשאנחנו לא מזלזלים במועדות ואנחנו מכבדים אותם כמו שצריך, זה מזרז את ביאת משיח, שזה אחד מהמצוות שאנחנו צריכים, כמו שאומרים, לשים את האצבע עליהם, משום שזה קצת, לפעמים אנשים מתקשרים, אז זה מזכיר לי כזה שהם, כי יש מחנה משותף בין כסף מעשר כספים, בין מעשר כספים לבין חול המועד. מה הקשר? הקשר ככה, זה שכסף של מעשר כספים אצל האנשים זה נתפס, זה שכל פעם שיש איזושהי הוצאה ואני לא יודע מאיפה לקחת אותה, אז אולי מכספי מעשר. לך תדע, אולי אפשר לעשות את זה מכספי מעשר. אז על דרך זה חול המועד. אם יש איזה ברז או איזה חשמל או איזה כיסא או איזה שולחן או איזשהו טיוח כמו שאתה צריך לעשות בדיוק לגג, אז מתי אפשר לעשות אותו? הרי עוד מעט יבואו גשמים, אז אתה צריך זה. חול המועד. חול המועד זה זמן כזה שכל מה שאתה לא יודע מה שאתה צריך לעשות, תעשה אותו באותו זמן. זה המייסרגל של השנה. נמצא בבית, מתחיל לראות. כן, אתה מתחיל פה לחשוב מה אתה עושה. אז אני רוצה לומר לכם ששתי הדברים האלה הם טעויות. כסף מעשר כספים הוא כסף של מצווה בלבד, וחול המועד כולו מועד להשם ושייך רק לתורה ועדת השם, מבצועים וכיוצא בזה, והוא לא שייך למה בא לי או שאני לא יודע מה להכניס בזמן בדיוק לעשות, זה ממש לא ככה. אז לכן מצוות קום והתהלך בארץ כתובה בספר בראשית, ואנחנו לא לומדים מצוות מספר בראשית חוץ ממצוות גיד אנשה, ולכן אין כזו מצווה, אין חובה, אנחנו יכולים בהחלט לשאר בבית ולנסות, כן, זה לא שייך באמת עם הילדים ולחפש סוכה בכל מקום, אז לכן לא יוצאים. ומי שבאמת, באמת, באמת רוצה לצאת, שיקח איתו סוכה ויבנה את הסוכה. אף על פי שבשקט אני אומר לכם, אם הזכרנו את סימן תף קוף מם, זה לא כן, לא כל כך פשוט. זהו, מה שאני רוצה להגיד, בתף קוף מם, מוצא לי מהפה, שמה כתוב שכאשר יש בעלי חיים במקום, או יכול להיות, וזו סוכה כזאת פתוחה, אז אני לא יודע עד כמה זו סוכה סוכתית. אז טיולים, בבקשה. בלילה?
כן. ברור מה, אנשים יושבים באוהלים בחיים. אז כן, אבל הסוכה של השבע טפחים על השבע טפחים, אני לא יודע, בלי כלום. אבל היום כל הקקל הזה יושבים בשטח, היום הקקל גם בונה סוכה. גם אתה מסוגל לעשות את זה? אז כל פנים... אני עושה את זה. כל פנים, חבר'ה, אנחנו נשתדל. מה היה פה שלושה חודשים, אין לו ספורט את זה.